אז לפני שבועיים ציינו את יום כדור הארץ עם החבר מהאקרופוליס החדשה. עברנו תהליך שלם עד לשם. נפגשנו, ישבנו, תכננו, חיפשנו את הטבע מסביבנו ואת השיעורים שאנחנו יכולים ללמוד ממנו. רצינו ליצור חוויה, מסע שנוכל לעבור ולהעביר לאחרים. חיפשנו ערכים מהחיים שלנו בתוך הטבע. אני חיפשתי דיוק והיחשפות לדברים חדשים. קמנו לראות את הזריחה ושיתפנו תמונות מהטבע שראינו ודיברו אלינו. ואז התחיל מבצע שהגת הערי, והתוכניות קצת התערערו. במקור תכננו לעשות את המסע המקדים עם עצמנו, לחוות את המסע ואת התהליך, ולהעביר אותו הלאה ביום כדור הארץ. בסוף, את המסע המקדים עשינו בעצמנו ביום כדור הארץ, מיד כשהמצב קצת נרגע, ובתקווה בהמשך נעביר אותו לאחרים. נפגשנו בנחלת טל, במנחמיה, בסניף של אקרופוליס החדשה. יצאנו לטבע ועברנו פעילויות שהחברים למסע הכינו בהתאם למחזור השמש ביממה. כמובן שלא הכל היה כמו שתכננו, אבל זה הטבע, משתנה עם הזמן ולא צפוי. ובסוף היה נהדר, ולמדתי הרבה דברים בזכות הטבע ובזכות האנשים. אז תזכורת לעצמי, לא לשכוח ללמוד מהטבע.